פרשת קורח שאותה נקרא בשבת הקרובה היא פרשה של מחלוקת. מחלוקת קורח ועדתו. מעניין שהמושג הוא מחלוקת קורח ועדתו ולא מחלוקת קורח משה. וזאת משום שלמשה לא הייתה מחלוקת לקורח. זה היה שיח ושיג של קורח בינו לבין עצמו, שהצליח בכל זאת לפלג את העם ולייצר אסון. בתוך המחלוקת הגדולה הזאת של מבנה שלטוני ואופי ההנהגה מופיע אדם אחד משום מקום, הון בן פלג שמו. בתחילת הפרשה הוא נזכר כמי שתומך בקורח ובהפיכה שהוא מחולל, ובהמשך חז"ל מספרים לנו על מה שהתחולל מאחורי הקלעים בשקט בשקט, ומה שהוציא לבסוף את הון בן פלג מרשימת הנענשים ולמעשה הציל את חייו. אומרת הגמרא בסנהדרין, דף כ"ט עמוד ב', אמר רב, הון בן פלג אשתו הצילתו. ואני ישר מתרגמת את המשך הגמרא, אמרה לו אשתו. מה תרוויח מהמחלוקת? מה זה משנה לך עם משה הרב ועם קורח הרב? אתה בכל מקרה נשאר התלמיד, מעמדך לא משתנה. אשתו של הון בן פלג רואה בעיניים פקוחות מי הוא בעלה, ומבינה שמקומו של בעלה במחלוקת הוא שאלה של הסחפות, נוחות ולא בחירה אמיתית. הוא לא מביע תמיכה גורפת במשה או בקורח, לא מראה אמונה חזקה בה, לא חשיבות כלשהי למי שינהיג את העם, אין לו מעורבות חברתית או פוליטית מאוד גדולה, אלא עמדת פרווה, תועלתנית, ודווקא בזמן משמעותי שבו יש חשיבות מכרעת להנהגה, אין מקום לתועלת אישית, אלא לאחריות ונשיאה בנטל. כמה רלוונטי להיום. ואשת הון בן פלג שאינה מוזכרת בשמה מבינה שבתקופה כזאת אין מקום להימנעות ולהתערבות. יש מקום לנקיטת עמדה, אך צריך למצוא את הדרך לדבר עם בעלה בצורה נכונה, מתוך ראייה נבונה ובאמצעות שיקולים רציונליים, מסבירה לו מדוע עליו לסרב להיות שותף במחלוקת. טענתה המרכזית היא ששום תועלת לא תצמח לו ממחלוקת זאת. אך גם לאחר שהשתכנע, הוא עדיין חושש לנקוט עמדה, והיא בחוכמתה מבינה שעליה גם לפעול, ולכן היא בוחרת להשקות אותו יין עד אשר נרדם, והיא עומדת בפתח ביתה תרועת ראש. וכך כל מי שמתקרב מעדת קורח לאוהל, במטרה לגייס את בעלה למחלוקת, פוגש בה נבהל ונסוג לאחור. גם בחוכמה ובתבונה בה מצילה האישה את חיי בעלה. וכך ממשיכה הגמרא ואומרת, חכמות נשים בנתה ביתה ויובלת בידה תרסנה. הראשונה זו אשתו של הון בן פלג, השנייה אשתו של קורח. כמה יש בחוכמת הנשים כדי לבנות בתים, לפתור בעיות, לשקם מחלוקות ולאחד ולהעצים. טליה אהובה, אם ייכנסך לנועם או מצוות, את נכנסת גם לשרשרת נשים חזקות, עוצמתיות, חכמות ונכונות, בעם היהודי ובכלל ובמשפחה בפרט. אחת הדרכים להיות אישה אישה משמעותית ולהיות נוכחת ולנקוט עמדה, לפעול למענה, לא להיות בצד, לא לעמוד מנגד ולחכות שדברים יקרו, אלא לגרום לדברים לקרות. אני מאחלת לך בשמי ובשם סבא שהחכמות שלך שכבר בגילך הצעיר רואים עד כמה את מלאה בהן, כמאמר הפסוק, תבנה ביתה. כלומר שחוכמתך תמשיך לבנות ולהעשיר את עולמך, את העולם כולו. מזל טוב.